que por eso no los quiero. ¿Ya? No, si usted casi lleva más que también, ¿no? No, גבריאלה הירשבאום, עם הסוסה של הגיישה, מפרדון הרכיבה רעננה. גבריאלה רוכבת באוכף צד, הידוע גם בכינויו אוכף קלה. אוכף הצד מאפיין סגנון נשי של רכיבה, והשימוש בו, שהיה נפוץ עד תחילת המאה הקודמת, נבע מטעמי צניעות. פרגי הלבוש שאתם רואים אופייניים בשנות ה-30 של המאה ה-20. Hey, hey, hey.